מה קורה חברים? אז אני רוצה לעדכן אתכם שהיום, לצערי, לא יעלה ולוג. וזה כי היה לנו סופש קטסטרופה, גם בגלל החורף. כל הגשמים, יצרו הפסקות חשמל, ולא יכולתי לצלם ולערוך, וזה יצר בעיות. וגם בגלל שהם עסוקים בלצלם קמפיין של אוהקר, אז באמת לא התאפשר לי לצלם ולתעד, ומפה לשם אין לי ולוג. אבל בסדר, הכל טוב, וכך שאני מעדכן אתכם חברים, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו ביחד. אני לא רוצה להשאיר אתכם בערפל, אתם מבינים? בוא, דבק, סליחה, בוא. וואי, איך גילית? מה גיליתי? ששמתי לך מיונז בשם פה. שמת לי מה? צריך לבקש סליחה על זה. סליחה מהצופים. כן. סליחה ששמתי לשר מיונז בשם. לא סתם באמת, הסליחה מכל מי שנכנס וחיכה וציפה לבלוג היום, זה לא יקרה, אבל זה יהיה ביום שלישי הקרוב, כמו שאתם זוכרים, יום ראשון, שלישי וחמישי עולים ולוגים. וזהו, נתראה ביום שלישי הקרוב, שיהיה לכם חג חנוכה שמח, ו... לאהבתכם. לאהבתכם.